כוח הצלה בינלאומי, האם שומעים? אני מפחד. נתיבי המילוט שלנו אינם פעילים. אני לא יודע כמה זמן עוד נשאר לנו. מי שיעד קפה הרב, אני זקוק לכם עכשיו. קיבלתי. אפשר להרגיש את האקשן. שקולט את זה טנדרברד 5? באוויר, ביבשה ובים. אתם. כנפי הרם בפעולה, ראשון עד חמישי ב-4.35, בערוץ הילדים.